תחכה גם לחבר. אני רוצה את החומה. אוי, תראה, יש שם אחד קטן. בוא נראה את חמודה. אה, תראה, תראה. אני רוצה לראות. אה, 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 מפחיד, לא מצחיד. לילי, את אוכלת במבה? ארי, איך קוראים לחיה הזאת? איזו. זו. למה? למה? מדגדגים בעדינות כזה. לעזור לך? Bamba. עוד? עוד יותר. הוא פשוט רוצה גם ליטופים. עוד? עוד? הנה, לא יקום. אי, הוא רוצה לך לתמת. לילי, קקו. הוא מטפטף. נו, כי הוא שתה מים. זה מסוכן מאוד. עצר. טוב. תראה, אריקו, מה הם עושים? הם רבים. ראית איך הוא עושה? נבל אותי. תתי מה הוא אכל אותי. מה זה? צמר דפד. זה לא צמר גפן, זה צמר של לה? מה? או אלפה? דה. נעים? כן. נעים. נעים את הלב. מה עושים עם הצמר הזה? עושים חוט. נכון, ואחר כך תופרים את זה סוודרים ובגדים וצעיף. חם. ארי, מה יש שם? חללים. איפה? מה? זה מה ששומעים בחללים. פחות או יותר אומר לי שלום שלום, אני נשארים לחיות ביחד ושלום זאת אומרת, אני לא יודעת שאתם יכולים אולי לומר שאני מדמיין כמה ערים שכבר זה יפה? כן